עכשיו זה מתקיים? למה כמה אתה נשאר? זוכר אותך יושב על הברזלים? ובוהבי כל הזמן. תצלמי מישהי אחרת חוץ מסיגי. מי זה? זה מי? זה. על הכיסא גלגלים? ירון ליברמן. הוא היה אהוב שלי. אני מוישה לקה. ירון! שלום חמוד, מה נשמע? כך, מוישה לי, אני צריכה להתעסק עכשיו עם ירון ולא עם מצלמות. מה נשמע ירון? התלמיד הכי טוב שלי בכיתה. די, עכשיו אמרת אני רק משה רוזיו. לא נכון. מה שתגידו, משה רוזיו. הדבר היחידי אצל משה רוזיו היה הכתב יד היפהפה. נכון, על הצד. הוא היה דוגמן תמיד, עם הבגדים הכי יפים, עם הנעליים, עם המותגיות האלה, הכל. איך היא עושה את המומות? וחמוד. ואפילו בגלל זה... אין לי, קרוא. לא בגלל שהוא לבש את זה. מה? עדיין את מדברת עליי? רגע. וירון היה תמיד